בדרך כלל אנשים מחפשים סגולות, וסגולות ודאי זה חשוב מאוד. כאן כתוב סגולה טובה, שאם אדם מברך המוציא לחם מן הארץ, אוכל ושם על השולחן מלח, זה מגן מכל מיני פורעניות. אז זו סגולה טובה שלא יבוא פורענות לאדם לשים מלח ברית על השולחן. למה? השולחן נקרא מזבח, וכיוון שהשולחן נקרא מזבח, אז על כל קורבנך תשים מלח, תשים את המלח על השולחן. יש אומרים שישים את החובה בלחם יש בו מלח, לא, ממש מלח, לשים אפילו קצת, זה דבר טוב ודבר חשוב.